אוקיי, ריק לינו שמע אותנו, אנחנו מיד מתחילים במהדורה המרכזית. שלום לכם, ערב טוב. הערב במהדורה המרכזית, מיד שידור ישיר מהצהרת ראש הממשלה ושר בריאות אדלשטיין, נהיה שם עם כל העדכונים. זאת על רקע מינוי פרופסור רוני גמזו, מנהל בית החולים איכילוב, להיות הפרויקטור לטיפול באירוע המורכב הזה, הקורונה. האם המשמעות היא שישראל הולכת לפחות הגבלות? נשמע מיד. בינתיים הוחלט על המשך פעילות בתי הספר של החופש הגדול, פתיחת גני ילדים וכיתות א' ב' בספטמבר. כל הדיווחים כאמור בשעה הקרובה, ובתחום הפוליטי, בתוך הקואליציה מתיחויות סביב התקציב והעברת חוקים שנויים במחלוקת, כמה זמן תחזיק הממשלה הזו? אנחנו נהיה עם יושב ראש סיעת יהדות התורה, חבר כנסת יצחק פינדרוס, וגם היסטוריה בגוש עציון, הסתיים הליך רישום ל-500 דונמים, הליך שהחל לפני הקמת המדינה, הסתיים, והקרקעות השייכות לקרן קיימת נרשמו סוף סוף. יושב ראש קרן קיימת לישראל יהיה איתנו בהמשך. אנחנו פותחים עם העניינים הפוליטיים, איתך ארז צדוק, שלום. כן, ערב טוב. אז אנחנו רואים כל הזמן מתיחויות בתוך הקואליציה, אנחנו ודאי נשמע התייחסות של ראש הממשלה מיד מההצהרה כן. שהוא מתכנן. אבל בתוך המתיחויות שהתחילו עם הקמת הקואליציה הזו, עד כמה זה נראה שזה עלול להגיע לבחירות? תראי, זה בסך הכל מצטבר, זה מצטבר כל הזמן, זה בנקודת שיא עכשיו, אבל זה לא משהו שנולד אתמול. יש מתיחויות כל הזמן, יש חוסר אמון כל הזמן על התקציב, אם זה תקציב שנתי או דו-שנתי, אנחנו מדברים הרבה זמן, הממשלה מדברת הרבה זמן, ויושב היום אלי כהן, שר המודיעין, פה באולפן שלנו. אנחנו נשמע עוד מעט את מה שאמר השר אלי כהן. אולי נעבור רגע להפגנה. ריקלין נמצא שם, שומע אותי? שומע אותך מעולה, שרה, ערב טוב לך. איך אתה שומע מעולה עם כל הרעש הזה? אנחנו נמצאים כאן בכניסה למעון... אנחנו נמצאים בכניסה למעון ראש הממשלה עם שתי הפגנות, מאחורי הפגנת הימין ומלפני הפגנת השמאל. צריך להגיד שעד לרגע זה הגיעו יותר אנשים של הימין מאשר אנשי השמאל. ניסינו לגשת לאנשי השמאל, הצענו להם אפילו שוקולדים. אני רוצה להגיד לך שרה, השנאה שראינו שם לפחות מחלק מהאנשים הייתה דבר מאוד לא נעים. חלק מהם טוענים שאין פה אלימות ולא תהיה, למרות שראינו בערבים קודמים שכן הייתה, ואם את שואלת אותי, גם תהיה ועוד איך תהיה, ואני מקווה שמשטרת ירושלים נערכת לעוד סבב של אלימות. הימין החליט להפגין פה יותר ויותר נוכחות, יש פה מעל שאנשים התחילו לשם פה ערב ערב, הגיעו לפה גם חברי כנסת מהליכוד, גם אם לא בכמות המספקת, אבל בסך הכל אפשר להגיד שיש פה שתי קבוצות, אנחנו נמצאים בתשעת הימין, ובמקום לעשות חשבון נפש, על המלחמה שנמצאת מבחוץ לנו באזורים רחוקים ועל המלחמה שנמצאת בתוך הבית מול הנגיף, לצערנו הרב אנחנו נמצאים בדיוק בין שתי הקבוצות שמתגוששות בדיוק בתשעת הימים, בימים ההם, בזמן הזה. חבל מאוד, ועד כאן אני מעביר לך את השידור, שרה בק, ערב טוב ולהתראות. תודה שמעון ריקלין. אנחנו לענייני הקורונה. רן רזני, כתב בריאות בכיר של ישראל, היום איתנו, שלום. שלום שר, ערב טוב. ראשית בוא נשמע דברים שאומר היום שר הבריאות יולי אדלשטיין בעניין מינוי פרופסור רוני גמזו לפרויקטור של הקורונה, הנה. אני חייב לומר לכם שאני באמת מאוד שמח שאחד כמו פרופסור גמזו יהיה לנו, לי ולמנכ״ל המצוין פרופסור חזי לוי, לעזר בכל מה שקשור במאבק בקורונה. אנחנו לוקחים באמת את הטובים על מנת להשתלט על העקומה ועל מנת לעשות כל מה שאנחנו יכולים, וגם קצת מעבר לזה, להיאבק בנגיף הארור הזה. כי ברור לגמרי שלמערכת הבריאות במדינת ישראל יש הרבה מאוד משימות מעבר לקורונה, ואנחנו רוצים לאפשר למערכת להמשיך ולפעול. כן, אז אומר השר אדלשטיין, הוא יהיה לנו לעזר, כן. עד כמה אתה צופה שיהיו שם מלחמות של אג'נדות בתוך המשרד? אני לא יודע אם יהיו מלחמות, ויכוחים בטוח יהיו. פרופסור רוני גמזו מגיע עם כיוון של
כמה שפחות סגר, כמה שפחות הגבלות ככל שניתן. הוא מצהיר על זה, הוא הצהיר על זה עוד קודם, הוא מצהיר על זה גם עכשיו, הוא מצהיר על זה גם היום ברעיון לישראל, היום שיתפרסם מחר. והמינוי שלו כמי שבאמת מתחילת הסיפור הזה של הקורונה היה סמן יחסית יותר רגוע, הוא די מפתיע, כאשר אנחנו יודעים שנתניהו ואדלשטיין היו ככה באמת הסמן היותר מודאג, נאמר זאת כך. בעיקר, נכון, בעיקר נתניהו, בעיקר ראש הממשלה נתניהו, וגם היה סמן ימני או מודאג, אם תרצי, בהקשר הזה ימני, אני אומר, של הקורונה, קורונה לא יודעת ימין או שמאל, אבל בהקשר הזה, בהקשר הזה, גם פרופסור ברבש, נכון? גם פרופסור גבי ברבש, שהיה מיועד לתפקיד ממש עד אתמול בלילה, עד אמש, גם הוא סמן כזה של בעד הגבלות קשות כדי למנוע את המשך ההתפרצות, לנסות לבלום את הקורונה, ובסוף המינוי הוא של פרופסור רוני גמזו. צריך חוץ מלאחל לו הצלחה, כמובן, כי אני אגיד את הקלישה, הצלחתו, הצלחתנו, כן צפויים אימותים, הקו של חלק מבחירי משרד הבריאות, גם פרופסור סיגל סדצקי, למרות שהיא התפטרה, היא עדיין בתפקיד כראש שירותי בריאות הציבור, הוא קו אחר לגמרי, היא בכלל הרי חושבת שהפתיחה המוגזמת, המהירה, החפוזה של ישראל אחרי הגל הראשון, הביאה אותנו לגל השני וכולי, והמשימה היא קשה מאוד, והמשימה היא קשה מאוד, את הזכרת את זה קודם, בעניין אמון הציבור, הציבור כדי לציית להנחיות של משרד הבריאות, אפילו ההנחיות היותר מקלות, שרוני גמזו חושב שצריך רק אותן לתת, מחייבות אמון גדול, אמון והאמון הזה צריך לבנות אותו כמעט מחדש. כן, וצריך לומר אמון ועקביות. אני חושבת שהקושי הגדול של הציבור הוא שההחלטות משתנות מהיום למחר, כל הזמן קשה אפילו לעקוב, ואני בטוחה שדמות אחת שתוביל את הסיפור הזה, תעזור אפילו לבנות את האמון עם דמות אחת שאיתה מזדהים. נכון, אני מסכים איתך לגמרי, כמו הדמות שהייתה בגל הראשון, משה בר סימנטוב, כן. המנכ״ל הקודם של משרד הבריאות, ואת כל כך צודקת, כי חלק מהעניין של ההחלטות שמשתנות, זה גם אולי תקלות קשות של הממשלה, אבל זה גם בגלל שהנגיף הזה, כמו שהגדירה את זה סיגל סדצקי, הקורונה הוא כל כך אכזרי וכל כך מתעתע, ואם יש דמות אחת, היא אולי תדע לתווך גם את השינויים שקורים בהחלטות או בהגבלות, כי קשה עדיין לדעת הרבה על הנגיף, את צודקת לגמרי. בוא נדבר באמת על הנגיף המתעתע, פרסומים היום של באוניברסיטה בלונדון, שטוענים שבעצם יש מוטציה חדשה לנגיף, היא שגורמת לו להתפשט אפילו בצורה חזקה יותר בגל השני. כן, זה פרסום היום בלונדון, אבל עדיין, למרות הפרסום הזה, רב הנסתר על הגלוי עם נגיף הקורונה, ויש גם מדענים ורופאים שדיברתי איתם, שלא מסכימים או ספקנים לגבי הגילוי הזה, גם לגבי המשך ההתפרצות המואצת שלו, כמו שאת אומרת, של הקורונה בעולם. כשצריך לזכור, ישראל היא היום אחת המדינות שבה הנגיף מתפרץ בצורה הכי הכי נרחבת, למעט כמה מדינות משמעותיות מאוד, כמו ארצות הברית וברזיל, כן? ענקיות, אבל ישראל היא לא במקום טוב היום, ואפילו אם המחקר החדש בלונדון שפורסם הוא נכון, הוא לא עוזר לישראל כרגע, שנחשבת אחת המדינות גם האדומות בעולם, בהקשר של אדום וירוק מול התפרצות הקורונה. עכשיו, איך נקווה... אתה ככתב בריאות שבאמת עוקב אחר המצב גם בישראל וגם באירופה ובארצות הברית ובדרום אמריקה, רואה את המצב? מה שקורה בישראל זה שיש הרבה מאוד קבוצות לחץ, הלובי של חדרי הכושר, הלובי של אולמות האירועים, הלובי של הישיבות וכולי וכולי, קבוצות לחץ שמבקשות להחזיר את המשק לסדרו, וכמו שאנחנו רואים, באמת אצלנו התפשטות הנגיף היא הרבה יותר גדולה.
כן, אבל זה לא רק, לא רק עניין של קבוצות לחץ, בעלי אולמות אירועים וחדרי כושר יש גם בניו יורק ולונדון ופריז, נכון? וגם הם מודאגים, אני בטוח. אני חושב שכאן יש מול קבוצות הלחץ האלה, והן קבוצות לחץ שדואגות לפרנסה שלהם, שכמלה והולכת כבר חודשים, כן. יש, היה רפיון פה של משרד הבריאות, של הממשלה, מולם, בתשובות שנותנים, וגם אם אפשר, אני לא כלכלה, אני לא מסקר כלכלה, בתשובות הכלכליות שנותנים, כי כשנתניהו אומר, וזה אולי משפט אחרון, בצדק, זאת מגפה שקורית פעם במאה שנה, אז גם הפתרונות הכלכליים או החברתיים צריכים להיות כאלה של פעם במאה שנה. כן, בהחלט, ואנחנו כאמור מחכים לתחילת מסיבת העיתונאים של ראש הממשלה ושר הבריאות אדלשטיין, אני בטוחה כן. שגם אתה תאזין. בהחלט. תודה רבה לך. תודה רבה לך, רן רזניק, תודה. ערב טוב. חוזרים אליך, ארז צדוק. כן. בוא רגע נתייחס למה שאומר רן בעניין הכלכלי. כן. אתה רואה תרופות? חוק חוזים תרופות, יש כזה דבר, נכון? אתה רואה תרופות שמקדימות את המכה הבאה? לא, כרגע אני לא רואה את זה. מה שאנחנו צריכים לראות כרגע זו תוכנית כלכלית. קיבלתי נתון שלא בדקתי אותו, אבל הוא בא ממקור אמין, ואומר שמדינת ישראל היא האחרונה שהגישה תוכנית כלכלית להתמודדות עם הקורונה. וזה הזוי, כי עדיין אין לנו תוכנית כלכלית. זאת אומרת, התוכנית הכלכלית עדיין לא פורסמה. מה שפורסם זה מקבט של מענקים שגם הם משתנים כל הזמן, וגם היום יש עדכון למענק שהוכרז עליו שלשום. אבל זה מאוד מעניין מה שאתה אומר, ואתה ביושר אומר, עוד לא בדקת את זה, כיוון שאנחנו רואים כל הזמן צעדים כלכליים שהממשלה כן עושה. כלומר, זה לא שהממשלה עומדת באיזשהו חוסר עונים אל מול הנגיף, נכון. אלא מעדכנת תוך כדי, פה נותנים מענק לעצמאים. כן, אבל זה צעדים בשליפות, זה צעדים בשליפות. נותנים מענקים, קודם כל מכריזים על מענקים שחלקם לא עוברים בגלל כנראה כל מיני התנגדויות באוצר. המענק האחרון שהכריזו עליו שהוא לא יעבור גם בשבועות הקרובים, אני מודיע את זה פה, כי צריך לשנות את חוק יסוד משק המדינה כדי לא להעביר את המענק הזה. כן, כן, כן. ואת יודעת מה קורה כשמשנים חוק יסוד? זה הליך חקיקה מלא. ועכשיו גפני למשל כבר הודיע, נדמה לי שזה גפני, אבל אחד מהסיעות החרדיות, הודיעו שהם לא יסכימו למענק שניתן רק עד הילד השלישי. מה עם הרביעי והחמישי והשישי והשביעי? גם הם צריכים לקבל 500 שקלים תוספת לכל ילד, וכל חבר כנסת יבוא ויפעיל את הדברים שלו. ההטבות, בעצם מה שדיברו עליו שעובדי מדינה מעל 30,000 שקלים לא יקבלו מענק, גם זה ירד, עלו ל-54,000 שקלים בערך. מי שירוויח למעלה מ-651,000 שקלים בשנה ב-2018 או 2019 לא יקבל מענק, זה 54,000 שקלים חודשי. זאת אומרת, כל הזמן משנים את זה, ואנחנו רק בתחילת הדרך, כי בתהליך חקיקה מלא. ונתניהו בעצם, ראש הממשלה, מגיע לציבור, לפעמים אומר, הידיים שלי קשורות, אני רוצה לתת, וכמו שאתה אומר, זה דורש שינוי חקיקה, ויש התנגדויות וכולי. ואז כשהוא מנסה לכפות על הכנסת צעדים, אז אומרים לו שהרשויות לא מופרדות. כן, סוגיה מאוד מורכבת. זה מתחיל מהממשלה הנוראית הזאת, שמאוד מאוד מאוד קשה לתפקד. קשה לתפקד. מאוד. אז אנחנו עוברים למשרד הבריאות, שם על אל ביטון רוזן שלנו, כבר נמצא, מחכה להצהרה של ראש הממשלה ושל שר הבריאות. שלום אלן. שלום, שלום, שרה, כן, אז ממש בעוד כ-10 דקות צפוי גם ראש הממשלה וגם שר הבריאות להגיע כאן ולמסור הצהרה נוספת אל עם ישראל סביב התפרצות נגיף הקורונה. הנתונים שאנחנו מקבלים בימים האחרונים בהחלט נתונים שעליהם גם הממשלה תצטרך לתת את הדעת, וכמובן ייתכן גם שיהיו כאן הגבלות נוספות כבר הערב. זאת כמובן סביב אותם דיווחים שהכנסת ולרבות ועדת הקורונה מטרפדות את המשך ההגבלות. חשוב להזכיר שרק בתחילת השבוע בראיון אצלנו כאן בערוץ שר הבריאות אמר שהם מרגישים למעשה שהם בתוך קרב ומקבלים צרורות בגב, ונוסף על כך גם מתחייב באותו ראיון שבמידה ואותו סל הגבלות שלהם לא יתקבל לבסוף, זה הכריע בעצם בשאלה האם מדינת ישראל תיאלץ ללכת לסגר נוסף, או שמה להמשיך ולהתמודד עם נגיף הקורונה מבלי לסגור את המשק. כל הדברים אנחנו ככל הנראה נקבל תשובה כבר בדקות הקרובות. כמובן אנחנו נשדר את זה מכאן. אנחנו מחכים, תודה רבה אלל.
לפני סיום ארז צדוק, אתה ערכת ראיון עם השר לענייני מודיעין, אלי כהן, שמביא דברים מעניינים בהקשרים הפוליטיים. כן, קודם כל הוא אומר בצורה חד משמעית, אם לא יהיה תקציב חד שנתי, הולכים לבחירות. עכשיו צריך להגיד שזה המשבר כנראה הכי גדול של הממשלה, לא החוק שעבר אתמול ולא החרדים, אלא העניין הזה, שני הצדדים מתבצרים בעמדתם, אני לא רואה אף אחד שמבטר על זה, כחול לבן מבינים שאם הם מבטרים על זה, בנימין נתניהו יכול בשנה הבאה להפיל את הממשלה עוד לפני שגנץ יהיה ראש ממשלה. מצד שני, כלכלית לא הגיוני. תראי, איך הדברים משתנים כל יום, ועכשיו לעשות תקציב עד סוף שנת 2001, זה פשוט לא הגיוני. כרגע, וכמו שהשר אלי כהן אומר, ושאלתי אותו אם הוא דיבר עם ראש הממשלה, הוא דיבר עם ראש הממשלה על זה, והוא אומר, חד משמעית, לא יהיה תקציב חד שנתי, יהיו בחירות. נשמע את הדברים. אם לא יעבור תקציב חד שנתי, אנחנו נלך לבחירות. חד משמעית אתה אומר את זה? אני אומר את זה בצורה ברורה. מתוך גם שיחה עם ראש הממשלה? אני אומר את זה מכיוון שזה הדבר הנכון עבור מדינת ישראל. ארז צדוק, תודה רבה שהיית איתנו. ערב טוב. אנחנו עכשיו להפסקה ממש קצרה, מיד אחר כך יושב ראש סיעת יהדות התורה פינדרוס יהיה איתנו, גם היה פרופסור אמנון להד, על כל ענייני הקורונה והפוליטיקה כבר חוזרים. שבנו אליכם ואיתי שני אורחים, חבר הכנסת יצחק פינדרוס, יושב ראש סיעת יהדות התורה, שלום, ושלום לפרופסור אמנון לד, מנהל המחלקה לרפואת המשפחה בכללית, ויושב ראש המועצה הלאומית לבריאות הקהילה. שלום. ערב טוב, חבר הכנסת פינדרוס, נתחיל איתך. בעניינים הפוליטיים, אנחנו רואים הצעות חוק שנויות במחלוקת שעולות. מה אתה מרגיש על התנהלות הקואליציה הנוכחית? אני חושב שהיא לא מתנהלת. אנחנו רואים את זה כבר, הייתי אומר, לפחות שבועיים, אולי אפילו קודם, אבל בשבועיים האחרונים זה בולט מאוד. אין התנהלות לקואליציה. הועלתה הצעת חוק, לא הצעת חוק, הצעה לוועדת חקירה פרלמנטרית לפני שבועיים, בניגוד לעמדת אחת השותפות הקואליציה. ועדת הקורונה לא אישרה את החלטות הממשלה. דברים לא זזים. השבוע, אתמול, היה לדעתי גם כן שבירת כלים. למה זאת הייתה שבירת כלים? אתה מדבר כמובן על חוק ההמרה. קודם כל נדבר בבחינה, ברמה הכי פשוטה וברורה כשותפים. אנחנו מדברים על התנהלות הקואליציה כרגע. הדבר הבסיסי הראשוני בעבודת קואליציה זה שיש ועדת שרים לענייני חקיקה, ומה שלא מוסכם שם על השותפות, ומה שלא מוסכם על הוועדת שרים, את יודעת, במסע ומתן מכחול לבן לליכוד, הקפידו מה יהיה בוועדת שרים, מי עמוש בראש ועדת השרים, ומה יהיו, ולמי יש זכות בעצם בוועדת שרים. מרוב שזה משמעותי. אושר שלא יהיה בוועדת שרים, החוק הזה לא יעבור. וראה איזה פלא, הליכוד נעלם, כחול לבן הגיעו בהמוניהם להצביע, בניגוד לעמדת הקואליציה, בניגוד לעמדת יושב ראש ועדת השרים, שהצביע בניגוד לעמדתו. אז כן, זאת לא קואליציה. אז אם אתה פוגש את נתניהו עכשיו, מה אומר לו? תתעשת, תתחיל לנהל את העסק. תתחיל לנהל את העסק. אתה מאוכזב מנתניהו? מההתנהלות, אני אין סבא, אני מאוכזב מהליכוד, מאוכזב מכחול לבן, מאוכזב מההתנהלות הקואליציונית. ההתנהלות קואליציונית היא התנהלות שצריכים לקחת אחריות ולנהל אותה. בסופו של דבר, הקואליציה הזאת יכולה בקונסטלציה מסוימת להתקיים גם בלי החרדים. האם מבחינתך זאת אופציה? תגידו לו, אנחנו במצב כזה הולכים לאופוזיציה או מפרקים. אני עד הרגע זה לא דיברתי על נושא של חרדים, דיברתי על נושא של התנהלות. נושא של התנהלות, למיטב ידיעתי, זה אחד הדברים שבינתיים עוד מוסכמים על כל היהודים במדינת ישראל. יכול להיות שביום מסוים גם זה יהיה רק לחרדים שאומרים שצריכים להתנהל. יש התנהלות של שותפות, יש התנהלים בין שותפים. אני גם הייתי בעד ההצעה של סמוטריץ' וחושב שצריך לחקור את השופטים. אבל זאת לא התנהלות קואליציונית קולגיאלית. ואותו דבר אתמול, זאת לא התנהלות קואליציונית. העסק לא מתנהל, זאת הבעיה. הבעיה היא לא כרגע חרדים או לא חרדים. חרדים זאת נושא בפני עצמו, כמו שכל אחד יש לו את הנושאים שלו. במצב כזה, כמה זמן אתה רואה שמחזיקה הקואליציה? בלי להתעשת? בלי להתעשת. לא מחזיקה. לומר, אם לא יהיה התעשתות של הליכוד, של כחול לבן, של השותפים, חבר'ה, אנחנו הולכים לנהל פה עסק ביחד, הולכים לנהל את זה לארבע שנים. את יודעת מה, עזבי קואליציה, לא קואליציה, מדינת ישראל בצרות צרורות, אי אפשר להעביר תקציב בצורה כזאת, אי אפשר להעביר החלטות על סכנה לציבור. את רואה את הפרסה הזאת עם המסעדות. כל הדברים האלה מסכנים את העם, עזבי כרגע את המערכת הפוליטית, אי אפשר מדינה שתתנהל בצורה כזאת. גם אי אפשר ללכת לבחירות.
זאת לא השאלה. זאת עוד פארסה, אז בחירות, אחרי שלוש מערכות בחירות, ובטח בתוך המשבר הכלכלי והמשבר הבריאותי, כן, צריכים לקחת פה הנהגה ולנהל את העסק הזה. טוב, אני רוצה לשאול אותך על אתם בכמה צעדים קדימה ככל הנראה, היום עשית סיבוב בשומרון, ביצהר, באלון מורה, אני מבינה שהקשר של יהדות התורה עם המתנחלים, אתם ככה מנסים להמשיך ולחזק, הוצאתם הודעה שאתם מראים את כל המחויבויות שלכם כלפי הציונות הדתית, מה זה אומר? אני מקפיד מאז היכנסי לכנסת לפני כחודש בחוק הנורווגי, לבצע בימים שאין כנסת סיורים ברחבי הארץ, ומקפיד על זה הקפדה בצורה מסודרת, עושה את זה בראש. הייתי לפחות בחודש האחרון ב-17 ערים ויישובים ברחבי הארץ, מקבל שם קהל, עומד עם אנשים, וכן, אני לא מרגיש שזה נכון לבוא לפני, והפעם עשינו את זה 3 פעמים, באנו במערכות בחירות להגיד לאנשים, תצביעו לנו, ואחרי הבחירות הם יחכו לנו 4 שנים, אז אני עושה את זה בצורה מוסדרת. דרך אגב, אני עושה את זה בסורתית, גם כשהייתי ממלא מקום ראש העיר ירושלים במשך עשור, עשיתי את זה, אני עושה את זה פעם בשבוע, מסתובב בכל הארץ, והיום, לצורך העניין, ריכזתי את האזור של השומרון, כי לא נוח לנסוע לחיפה ומשם לשומרון. וכשאתה אומר, אנחנו ממלאים את המחויבויות שלנו כלפי המתיישבים, מה זה אומר? יש ציבור מאוד גדול, היום ציבור דתי-לאומי, שמרגיש שאין לו בית. לא כל הציבור הדתי-לאומי, חלקו מרגיש בבית בליכוד, חלקו מרגיש בבית בימינה, חלקו מרגיש בבית במקומות אחרים. אבל יש חלק גדול מאוד, מה שמוגדר יותר, שנוטים לכיוון חרדלי. מה המחויבויות? אני פשוט, אנחנו נשאל את פעם שלי. לדאוג לצרכים שלהם מבחינת המוסדות, מבחינת הצרכים של הילדים שלהם, מבחינת היישובים. מה זה אומר? שיש בתי ספר, ישיבות? כן, יש הרבה בתי ספר מוכרים שאינם רשמיים, שהם כרגע יתומים. אין להם אבא. הם באים למשרד החינוך. שאתם מעבירים להם תקציבים... זה לא מעבירים להם תקציב, אנחנו עוזרים להם במערכת הביורוקרטית במשרד החינוך, יחד עם סגן שר החינוך הרב פרוש. אנחנו עוזרים יחד עם יושב ראש ועדת כספים הרב גפני, עוזרים יחד עם הרב ליצמן. טוב, ובמילה, מה אתה חושב על החלת הריבונות? כבר היה צריך לעשות את זה? לצערי הרב, הגמגומים מימין, אם זה טוב או לא טוב, והלחץ משמאל פעל את פעולתו, וארצות הברית כרגע... מה אתה חושב שצריך לעשות? אני חושב שצריך לעשות את זה, כאן, ועכשיו מיד, כל מה שארצות הברית מוכנה לקבל, להגיד כן, מה שהיא לא מוכנה לקבל, לחכות להזדמנות הבאה. זאת עמדה של עשייה שלך? לחכות להזדמנות, כן, חד משמעי, זה מה שאמרנו גם במסע ומתן הקואליציוני. כל מה שארצות הברית אומרת כן, עכשיו להגיד כן. מה שארצות הברית אומרת לא, לחכות להזדמנות הבאה. אוקיי, בוא נדבר... אני בעד שיטת הסלאמי, כן. עם זאת, אני אומר את זה בצורה הכי... אם ישים אותי, אתה רוצה, אתה לא רוצה את הכבישים, אתה לא... אני אומר, זאת לא צורת חשיבה. אני חושב שכשמדינת ישראל הכילה ריבונות על ירושלים, זאת לא הייתה אמירה שגוש עציון הולכת להיות פלסטין. זאת הייתה אמירה שכרגע הסיטואציה, האווירה הבינלאומית היא שירושלים יכולה... להיות מעוקלת, לא שהסכימו עם זה, אבל זה הוקל על ידי הקהילה הבינלאומית. אני חושב שצריך לעשות מה שיכול להיות על ידי ארצות הברית מקובל, צריך לעשות את זה עכשיו, ומהר לפני הבחירות של טראמפ. כמי שהיה גם בעיריית ירושלים וגם בעיריית ביתר עילית, מה אתה חושב על הטיפול בקורונה אל מול האוכלוסייה החרדית? היו תחושות מאוד מאוד קשות שהם מכניסים דווקא אותם לסגר שלא מטפלים כראוי? אני חושב שכן, זה חלק מהחוסר התנהלות, דרך אגב, היא לא רק התנהלות פוליטית, זה חלק מהחוסר התנהלות. אני חושב שהיה הרבה דברים שלא עשו נכון, גם בנושא של הסברה, גם בנושא של דברים שהיה אפשר לעשות לפני סגר. אני לא חושב שסגר הוא פתרון, סגר הוא יכול להיות חלק מפתרון במצבים מסוימים, אבל צריך לעשות הרבה פעולות קודם. והיום כבר זה נעשה יותר, אנחנו רואים יותר פינויים, יותר הכל, אבל לצערנו הרב, הקורונה נמצאת עמוק עמוק בתוכנו כרגע. חבר הכנסת יצחק פינדרוס, תודה רבה לך. תודה רבה. ושוב שלום לפרופסור אמנון לעד. אנחנו עוברים במעבר חד מהפוליטי לקורונה. ואולי ניקח רגע את הזווית באמת של ניהול המשבר הזה. נדמה לי שאי אפשר לצאת טוב כמנהיג בימים האלה. אם אתה פוגע בכלכלה, אז אולי אתה מרוויח את הבריאות, ואם אתה פוגע בבריאות, אתה מרוויח את הכלכלה. איפה אתה על הציר הזה? אני חושב שהמשוואה הזאת היא לא נכונה. אוקיי. כי גם לכלכלה יש משמעות של בריאות. יש די הרבה מחקרים, בעיקר מאירופה, שאפשר לסמוך עליהם יותר, שפגיעה בכלכלה גם מורידה תוחלת חיים, אנשים מתים בהמשך יותר. יש דבר נוסף,
כשאנחנו כרגע חצי משביתים את מערכת הרפואה הראשונית, מעקבים אחרי חולי סוכרת, אחרי חולים עם יתר לחץ דם, מתבצעים פחות, ואנחנו רואים כבר ירידה במה שאנחנו יודעים למדוד בדברים האלה, מה שאומר שלא מחר ולא מחרתיים, אבל אנחנו נראה את ההשפעה. כשבצד שני צריך לזכור שהקורונה היא לא המגפה השחורה. זאת אומרת, עד היום מתו בארץ כ-440 איש, 440 איש טוב שלא היו מתים, אבל הגודל הזה הוא בערך 3-3.5 ימי תמותה רגילים בארץ. זאת אומרת, זה לא שפתאום הכפלנו את התמותה בארץ, יש עלייה. אגב, העלייה, התמותה הכללית בישראל בהשוואה לשנה שעברה לא עלתה. היו דברים שירדו, היו דברים שעלו. זאת אומרת, הקורונה היא מאוד רצינית, שלא יובן לא נכון. אני לא מדבר על שפעת. אני כבר חושבת שאולי אפשר לבטל את כל האירוע. לא, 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 לא. אבל אני אומר, צריך לשמור את זה בפרופורציה, וההחלטות האלה הן רפואה בשני הצדדים. גם בצד, הייתי לפני כעשור חבר ועדת סל, אם לא יהיה כסף לוועדת הסל, גם זה חיי אדם. לכן, הקורונה מצויה בשני הצדדים, והניהול צריך להתחשב בשני הדברים האלה. להקטין את ההדבקה ולא להשתולל כשלא צריך. זה ה... ויש קווי אמצע. ישראל איכשהו תמיד בחרה או סגר או פתיחה מוחלטת. יש גם משהו באמצע. אנחנו קצת מתקשים בלעשות את ה... אנחנו מתקשים מאוד בלעשות את האמצע. יש דברים באמצע. חלק זה התנהגות אנושית. זאת אומרת, ההקפדה על מסכות... ברגע שפותחים, אז כבר מתחילים להרגיש בנוח. חלק זה ההקפדה, למשל, על מסכות, בעיקר במקומות סגורים, גם של האזרחים, גם של אנשי ציבור. אבל חלק אחר זה גם היה תכנון. הייתי חבר בקבוצה שהמליצה לפתוח את בתי הספר היסודיים ואת גני הילדים. יש מספיק נתונים מהעולם, וגם קצת אגב מישראל, מבני ברק, שילדים ודאי שהם בסכנה יותר נמוכה למחלה קשה, אבל הם כנראה גם נדבקים פחות ומדביקים פחות מאשר נערים ומבוגרים יותר. אני חייבת לשאול אותך משהו מאוד ספציפי, אבל הוא באמת אתמול, כשראיתי את זה, מאוד התפלאתי. משרד הבריאות הורה להוריד את ימי הבידוד של חולה קורונה, או מאובחן כקורונה, גם אם הוא לא חולה, אם הוא אסימפטומטי, ל-10 ימים. עם זאת, מי שנחשף לאותו חולה צריך להישאר 14 יום בבית. מה ההיגיון? אז ככל החלטה בירוקרטית, יש לה נקודות שיש בה חוסר היגיון. עכשיו, חלק מהעניין הוא שמי שכבר חלה, אנחנו יודעים שהוא נחשף 3-4 ימים קודם לכן בשביל לחלות. אז בעצם אתה עושה את זה תיקון. אבל זה היה צריך להסביר לציבור, כי כרגע זה נראה דבר אבסורדי. עדיף להיות חולה מאשר להיות חשוף לה, שזה חסר כל היגיון. יש לזה את ההיגיון הביולוגי הרפואי שלו, אבל זה לא לובה בהסברה טובה, כמו דברים אחרים. אם נחזור שוב לבתי הספר, אנחנו המלצנו את היסודים, פתחו שבועיים אחרי זה ללא הכנה מספקת, גם את התיכונים ששם כן מדבקים. כן, אז אנחנו שומעים, ותכף גם נשמע את הצהרת ראש הממשלה ושר הבריאות, על באמת רצון להחזיר את המשק לתפקוד, כמו שאמרת, גם היבטים כלכליים וגם היבטים בריאותיים. מצד שני, שמענו בתחילת המהדורה את רן רזניק שאומר, אנחנו, ברזיל וארצות הברית, המקומות שבהם יש הכי הרבה התפשטות של גל שני, אולי אנחנו בכל זאת מיהרנו. אז א', יכול להיות שמיהרנו, כמו שאמרתי, למשל לגבי בתי הספר התיכוניים, אבל צריך להשוות בינינו לבין ארצות הברית וברזיל לא רק בכמות התחלואה, אלא גם בכמות התחלואה הקשה ובכמות המתים. מערכת הבריאות הישראלית לא עומדת קרוב למצב שהיה בצפון איטליה לפני חודשיים-שלושה, או בספרד, או שמתרחשת כרגע בברזיל, או שהייתה בניו יורק לפני חודשיים. מערכת, אנחנו לא מתקרבים לנקודה שהמערכת תקרוס. כן. קשה במערכת. הנה ראש הממשלה, אבל היא לא תקרוס. נתניהו נכנס, אנחנו נחזור אליך מיד, הנה הדברים. החלטתי יחד עם שר הבריאות יולי אדלשטיין למנות את פרופסור רוני גמזו לפרויקטור הקורונה הלאומי. פרופסור גמזו הוא בעל ניסיון עשיר במערכת הבריאות. הוא היה מנכ"ל משרד הבריאות, מנכ"ל המשרד הזה. בזמן הגל הראשון של הקורונה הוא הקים בהצלחה רבה את פרויקט מגן אבות ואימהות. זה הפרויקט להגנה על האוכלוסייה המבוגרת. ואני רוצה להזכיר לכם עוד דבר מרגש, רוני, שפורסם בתוכנית טלוויזיה בהשתתפותך. רוני, אתה התמודדת בשנים האחרונות עם מחלת הסרטן, לא ויתרת, לא נכנעת לקשיים,
ניצחת את הסרטן ותעזור לנו לנצח את הקורונה. אני מבקש להודות לפרופסור גבי ברבש על התובנות החשובות שלו שמסייעות לנו במאבק בקורונה. אנחנו נמשיך להיעזר בעצותיו ובניסיונו. עכשיו לפרופסור גמזו יש משימה אחת גדולה, קטיעת שרשרת ההדבקה. לצורך זה יינתנו לו כל הסמכויות, ואני רוצה להדגיש, כל הסמכויות בשלושה תחומים, בדיקות, חיקורים, בידודים. פרופסור גמזו ינהל את מערך הבדיקות לגילוי הקורונה בכל המעבדות ברחבי המדינה. הוא ינהל את מערך החקירות האפידמיולוגיות כדי לגלות עם מי הנוסעים והחולים היו במגע. הוא ינהל את מערך הבידוד של הנוסעים והחולים שאותרו כדי לקטוע את שרשרת ההדבקה. אני רוצה גם להדגיש שלצה"ל יהיה תפקיד חשוב ומרכזי בפעולה המשולבת הזאת, בייחוד בביצוע החיקורים והבידודים. בהתאם למדיניות שפרופסור גמזו יגבש, אנחנו נקבל החלטה בממשלה על סגרים והגבלות. אני רוצה שתדעו שמדינות רבות שפתחו את המרחב הציבורי בגל הראשון, סוגרות כעת בגל השני מרחבים שונים בגלל התחלואה הגוברת. ואני אמרתי לכם שגם כך יקרה. שוחחתי הבוקר עם ידידי ראש ממשלת אוסטרליה, סקוט מוריסון, והוא סיפר לי על הסגר החלקי שהם הנהיגו עכשיו באוסטרליה. ויש עוד מדינות רבות שנוהגות כך, טקסס, קליפורניה, פלורידה, אריזונה ועוד. אנחנו עדיין משתדלים, ככל שניתן, להימנע מסגר כללי. אבל אם יהיה צורך בזה, נעשה זאת, כי מה שמנחה אותנו זה הצלת חיים, וזהו השיקול העליון. יחד עם פרופסור גמזו נקבל את ההחלטות הנכונות על בסיס נתונים עדכניים ככל שאפשר, ושיקולים רפואיים וכלכליים. כשאני אומר את זה, אני אומר שאנחנו לא נקבל החלטות על סמך שיקולים פופוליסטיים. אין דבר קל יותר מלהיות פופוליסט. תפתח, תעשו, תקלו, הכל, בינתיים התחלואה מזנקת. קל מאוד להיות פופוליסט. אנחנו נקבל את ההחלטות על בסיס שיקול מקצועי של שמירת הבריאות, שמירה והצלת חיים, וכמובן גם שמירה על הכלכלה שלנו ועל הפרנסה שלכם. אחרי שנשטח את העקומה ונפחית את מספר הנדבקים, אנחנו ניישם את האסטרטגיה שפרופסור גמזו יגבש לפתיחת הכלכלה, לפתיחת מערכת החינוך, לפתיחת תחומים נוספים. כך נוכל לנהל שגרת חיים בטוחה בתקופת הקורונה לטווח ארוך. טווח ארוך זה עד שימצא החיסון לנגיף. אני שומע, איך אפשר לא, אני שומע את הביקורת של מי שיושבים ביציע, שלא נושאים בשום אחריות, וגם מדברים בחוסר אחריות. אני רוצה לומר לכם, אזרחי ישראל, אני נמצא על המגרש, אנחנו כאן, כולנו, נמצאים על המגרש. אנחנו חוטפים את חצי הביקורת של יריבים פוליטיים ושל עיתונאים קלי מקלדת, אבל אני רוצה שתדעו שאנחנו נלחמים בשבילכם על המגרש, בכל הכוח, בכל הזמן, מסביב לשעון. אבל במלחמה, ואנחנו נמצאים במלחמה עולמית נגד הקורונה, מגפה שמשתוללת כפי שלא הייתה במאה השנים האחרונות, במלחמה אין זמן להשיב לכל טענת סרק. צריך לפעול מהר. בממשלת המעבר, בגל הראשון, יכולנו לפעול מהר, קיבלנו החלטות במהירות, כי היו בידינו תקנות לשעת חירום. בממשלה קבועה, אין לנו את האפשרות הזאת. ולכן עשינו שלושה דברים מרכזיים. ראשית, חוקקנו את חוק הקורונה המורחב. החוק הזה מסמיך את הממשלה, בעצם קבינט הקורונה, לאשר תקנות מהירות לטובת הציבור, לטובת בריאות הציבור. אני הצבעתי על החוק הזה אתמול בחצות, ואני מודה לחבר הכנסת יעקב אשר ולסגן השר יואב קיש על עבודתם החשובה להעביר את החוק הזה. שנית, סיכמנו בני גנץ ואני לצמצם את קבינט הקורונה כמעט בחצי כדי לייעל את תהליך קבלת ההחלטות. ושלישית, כפי שאתם רואים, אנחנו ממנים היום את פרויקטור הקורונה הלאומי. האמצעים הללו מאפשרים לנו לקבל החלטות יותר מהר
וגם שהן תהיינה יותר עקביות, כי אתה מקבל החלטה, דרך אגב, אתה צריך לקבל החלטה בשיטה הקודמת, בקבינט הקורונה, אחר כך להביא את זה לממשלה הרחבה, לעבור כמובן את היועצים המשפטיים, אחר כך להעביר את זה לכנסת, והכנסת משנה את זה. וזה יותר מצב שאתה מקבל החלטה, פוסלים את ההחלטה, מאוד פופולרי, מאוד פופוליסטי, מאוד לא טוב למלחמה בקורונה. אז היינו צריכים להעביר את ההחלטות האלה, ואני שמח שעשינו את זה. הנה עוד מה שעשינו השבוע. הוספנו 2,000 תקנים של אחיות, 400 תקנים של רופאים, הגדלנו משמעותית את השכר של העובדות והעובדים הסוציאליים. אני מודה לרופאים ולאחיות ולעובדים ולעובדות הסוציאליים שנמצאים בחזית ולרבים אחרים. ואני רוצה גם להודות לשר האוצר ישראל כץ ולארגוני העובדים שהגיעו להסכמות. בתחילת השבוע אנחנו נביא לאישור הממשלה את תוכנית המענק לכל אזרח, ומיד לאחר מכן התוכנית תובה לחקיקת בזק בכנסת. כדי שהכסף יגיע אליכם כמה שיותר מהר אזרחי ישראל באמצעות הביטוח הלאומי. והמענקים הללו מצטרפים לתוכניות כלכליות גדולות אחרות שקיבלנו עוד קודם לכן, לטובת העצמאים, לטובת בעלי העסקים, לטובת מבקשי העבודה. ואני כבר אומר לכם, אנחנו נביא עוד תוכניות כדי להאיץ עוד יותר את גלגלי הכלכלה וכמובן התעסוקה. אזרחי ישראל, כדי שנוכל להיאבק בהצלחה בקורונה, אני חוזר ומדגיש, אל תזלזלו בהנחיות. ללבוש מסכה, לשמור מרחק, לשטוף ידיים, למנוע התקהלויות מעבר למותר, לפי המותר. אני אומר זאת גם למשתתפי ההפגנות מכל צד שהוא, לתומכי הממשלה ולמתנגדיה. שמרו על ההנחיות, שמרו על הבריאות, ואני אומר עוד משהו. שמרו על כבוד המדינה שלנו. אל תבזו את סמלי המדינה, כפי שראינו במופע המביש הזה, במנורה בכנסת. אל תגרו את המדינה לאנרכיה, לאלימות, להשחתת רכוש, להפצת מחלות באמצעות תנאים סניטריים איומים של עשיית צרכים ברחובות ובחצרות. אל תגררו לתקיפת שוטרים, הם עושים את עבודתם, ואני רוצה בהזדמנות הזאת לומר מילה טובה לשוטרים ולוחמי המג"ב ששומרים על כולנו. תודה רבה לכם. כולנו מתמודדים עם הקורונה יחד, באחריות אישית, בערבות הדדית, בדאגה של אדם אחד לרעהו. במקורותינו נאמר, משנכנס חודש אב, ממעטים בשמחה. טוב, אני מקווה שבהמשך החודש הזה, אנחנו נראה יותר בשורות טובות ויותר שמחה. תודה רבה לכם. ראש הממשלה עם כמה נקודות עיקריות, גם על מינוי פרופסור רוני גמזו, גם על ההחלטה שכרגע לא ללכת לסגר מלא ולבחון את הדברים, לא בעקבות לחצים פופוליסטיים. גם פונה למפגינים בבקשה לקטוע את שרשרות ההדבקה, לא להמשיך את ההתקהלויות הבלתי חוקיות. הנה אנחנו רואים עכשיו את שר הבריאות יולי אדלשטיין, נשמע. אני שמח לבשר שחתמנו היום עם חברה אמריקאית נוספת המתקדמת בחיפוש אחר חיסון ומתחילה בימים אלה מה שמכונה פאזה אחת, קרי ניסויים בבני אדם. המהלך השני, הייתי נותן לו כותרת, הסוד טמון באנשים. הוא התחיל לפני כמה שבועות עם הגעתו של פרופסור חזי לוי לתפקיד מנכ״ל משרד הבריאות. והיום אני שמח שהמהלך הזה נמשך ומצטרף אלינו אחד מבכירי הרופאים במדינת ישראל, פרופסור רוני גמזו, לתפקיד הפרויקטור הלאומי של מאבק בנגיף הקורונה. יחד הם יהיו צוות מנצח. נכון, התהליך היה ארוך, אולי אפילו ארוך מדי, אבל תודו שהמינוי של פרופסור גמזו היה מאוד מהיר. פרופסור גמזו
הוא האיש הנכון במקום הנכון. אחד המנהלים המנוסים ביותר והמקצועיים ביותר והחדשניים ביותר במערכת הבריאות הישראלית, כמנכ״ל משרד הבריאות וכמנכ״ל בית החולים איכילוב. פרופסור גמזו יוביל, כפי שכבר שמענו, את המאבק בנגיף הקורונה. הוא יפעל בתחומים השונים שקשורים למאבק הזה. הוא בא לעבוד ואנחנו נעמוד לצידו וניתן לו את כל הסיוע הנדרש. כל מי שיחפש מאבקי כוח, מאבקי אגו, סכסוכים, לא ימצא כלום. לכולנו יש מטרה אחת, לנצח את הקורונה. כדי לעשות זאת, נפעל ביחד ובכל הכוח. רק פעולות נחושות ומהירות יסייעו לנו לגבור על הנגיף. אני מודה לך מקרב לב, רוני, פרופסור גמזו, על הסכמתך לקחת על עצמך את המשימה הקשה הזאת, וכולנו איתך, הצלחתך היא הצלחתנו. השבוע הייתי בארבעה בתי חולים שונים. מטבע הדברים, בכל מקום הלכתי לראות מחלקת קורונה. בשלושת הראשונים ראיתי אותה כמקובל, גם דרך אגב אצל פרופסור גמזו באיכילוב, כמקובל דרך המוניטורים. היום החלטתי לעשות משהו אחר. החלטתי להרגיש מהי החוויה של הצוותים שעובדים במחלקה. ולכן במרכז הרפואי שמיר הלבישו אותי בכל בגדי המגן, לפי כל ההנחיות, בהדרכת האחות למניעת זיהומים. נכנסתי עם הצוות למחלקה, שוחחתי עם החולים ממש נאבקים, לא רק על בריאותם, אלא בכמה מקרים על חייהם. יצאתי משם, גם כן בהדרכת האחות, כולי מזיע, הסרתי את הבגדים, את ציוד המגן, ואז אמרתי לעצמי, חוויה? זה מה שהצוותים עוברים כמה פעמים ביום. הרופאים, האחיות, כוח העזר, תנאים קשים מנסו. יש ביכולתנו לעזור להם. יש ביכולתנו לסייע להם. אם רק נתנהג באחריות, אם רק נשמור על ההנחיות, נעזור לאנשים הנפלאים האלה לחזור לשגרה הקשה בלב אחי של חיי הרופאים והרופאות, האחים והאחיות וכל המסייעים באדם במערכת הבריאות הישראלית. בואו נעשה את זה. בהצלחה לכולנו. תודה רבה. פרויקטור הקורונה, מנהל המשל"ט, פרופסור רוני גמזו. עכשיו, הפרויקטור החדש שמורה לטפל בכל לכולם. המשבר הזה, פרופסור רוני גמזו, הרבה מאוד על כתפיו הצרות. לכן נהניתי לבקשה. אני מקווה שהן גדולות. הנה, בואו נשמע. ולתת תמיכה למשרד הבריאות. אני חושב שזה הרגע שבו אנחנו, אנשי המקצוע, מובילי מערכת הבריאות, נענים ולוקחים את ההובלה ולא שואלים שאלות ובאים לכאן כדי לעשות את המעשה במשבר או באתגר מאוד מאוד מורכב. האמת, כולם צריכים לעשות את זה. הממשלה, הפוליטיקאים, בלי מלחמות, הכנסת, כל מוסדות המדינה, הרשויות המקומיות, כולם. כולם, זהו תפקידנו. זה תפקידנו בתוך מערכת הבריאות. אתם יודעים מה? זה תפקיד של כל אזרח. זה תפקיד של כל אזרח, כי הדגל הזה, המדינה הזו, חשובה לנו. ואנחנו צריכים ויכולים, יכולים ביחד להצליח. אין מצב שלא. זאת משימה ענקית, לכן כולנו צריכים להתאחד. יש כאן תחלואה נרחבת, תחלואה נרחבת שכזאת עם הדבקה קהילתית, שיוצרת באמת גם קושי בחברה ובכלכלה, והמשימה הענקית היא לעשות את זה עם כמה שפחות פגיעה בחברה ובכלכלה. סגר? זה אולי קל. עושים את זה היום בכמה מדינות. כן, אוסטרליה הוזכרה, גם בקטלוניה, קצת עלייה, והנדבקים, המדינה נסגרת, האזורים נסגרים,
ממשלת ישראל, ואני אומר עם הרבה מאוד כבוד לממשלה, משתדלת מאוד לעשות את זה ברגישות חברתית ללא סגר. זה לא האקט הראשון שהיא נוקטת בו. ובכמות כזו של תחלואה, רוב המדינות כך נקטו. אנחנו, מדינת ישראל, משתדלים לעשות את זה, אולי המדינה הראשונה בעולם, ללא סגר. משתדלים, משתדלים ומשתדלים, ורוצים לעשות את זה בדרך הזאת. זה מורכב מאוד, באמת תעודת כבוד לכל מי שמשתתף. משהו לאזרחים, משהו לציבור. תראו, אל תתבלבלו. אתם הולכים ברחובות, אולי המסכות זה הדבר השונה, אולי קצת אלכוג'ל, זה באמת שונה, אבל בתוך בתי החולים יש מאות חולים. יש גם חולים קשים, וכמו שאמר שר הבריאות, הם עומדים שם, הם נכנסים, הם מטפלים בחולים, הם עומדים בעומס, הם עומדים באתגר, הם עושים עבודה ברמה הרפואית הטובה ביותר בעולם. לא רק בתי החולים, שלא תטעו, גם קופות החולים, אלפי חולים בקהילה, מנותרים, מטופלים, מפוקחים על ידי קופות החולים. זה דבר מדהים, זאת מערכת מדהימה שנותנת עבודה, אבל גם לה יש סף. גם היא יכולה בשלב מסוים להגיע לגבול. ולכן אנחנו צריכים לעבוד, להפשיל שרבולים, עבודה קשה. ואמר זה ראש הממשלה. קודם כל, קודם כל, קודם כל, אמון הציבור. אמון בכם, ובעיקר בי, אבל בכל מערכת הבריאות. בכל ההנהגה הרפואית של מערכת הבריאות. אני מביא איתי 20 שנות ניהול, 20 שנות ניהול רפואי, אני רופא, מכיר היטב, טיפלתי גם במגפת הפוליו, אני יודע את העבודה, כל דבר שיוצא מפה הוא אמת לעמיתה. לא מוגזם, לא מונמח. אז אנחנו, קודם כל כאן, צריכים לקבל את האמון שלכם, וזה אחת המשימות הענקיות שלי. קטיעת השרשרת, משימה נוספת. קטיעת השרשרת זה הזמן מהסימפטום לבדיקה, מהבדיקה לחקירה, מהחקירה לבידוד, וכדי לקטוע את זה טוב, אנחנו צריכים לעבוד מהר. לא לעשות בדיקות סתם, לכוון אותם נכון, לקצר את הזמן, לעשות חקירה נכונה, ואני מבקש מכם, אזרחי המדינה, להקפיד על הבידוד, להקפיד על הבדיקה, להקפיד על ההגעה, וגם ובעיקר, בעיקר כשצריך. קטיעת השרשרת היא משימה שלי, היא משימה שלנו, אבל היא גם משימה שלכם, היא גם משימה של כולנו. איך אנחנו מונעים ומקטינים את ההדבקה? אותו R, מקדם ההדבקה, היעד שלי פחות מאחד. הוא עכשיו 1-2, 1-1, 1-2-5. אנחנו צריכים להקטין אותו פחות מאחד. זאת משימה שאנחנו צריכים לעשות ביחד. משרד הבריאות, קורונה, ממשלה, כנסת, זה לא משימה של רוני גמזו, זה לא משימה רק שלי, של כולכם ביחד. של הכנסת, של הרשויות המקומיות, של כל גופי האכיפה. כולנו ביחד, ואפשר לעשות את זה. כי אנחנו כמדינה יודעים לעמוד באתגרים האלו ועומדים באתגרים האלו. זאת עבודה קשה, אבל בעיקר מכיוון שיש לנו חלון זמן. הוא חלון זמן יחסית קצר להרבה עבודה. ולכן זה שילוב כוח של כולם. הממשלה, משרד הבריאות, אנחנו, הרשויות המקומיות, האזרחים, כל הטכנולוגיה שקיימת, ואנחנו בסופו של דבר יכולים לעשות את זה. בחלון הזמן הקצר הזה. הוא קצר, כי אם אנחנו לא נצליח, אז כן, גם סגר שהוא באמת כלי אפידמיולוגי הוא על הפרק. קשה לנו, כי הוא תובע המון המון משמעויות חברתיות וכלכליות, ונשתדל מאוד לא להגיע לשם. אבל אנחנו נעשה את הכל, באמת את הכל, יחד איתכם. אני בטוח שאפשר, אני בוטח באזרחי מדינת ישראל, אני אעשה את הכל, כל כולי לצורך זה, ואכן, יש לי, אני מבטיח לכולם, את כל הגיבוי, את כל הגיבוי של ידידי חזי לוי, של שר הבריאות, של ראש הממשלה, של כל הממשלה, אני הרגשתי את זה ביום הזה, למדתי המון, ובעיקר, בעיקר, יש לי את הגיבוי שלכם, של אזרחי מדינת ישראל. זה הכוח האמיתי לנצח את הקורונה. תודה רבה. תודה רבה. מנכ״ל משרד הבריאות, פרופסור חזי לוי. מיד לאחר מכן ניקח שאלות מהכתבים. פרופסור חזי לוי עולה. כוכב נולד, יש פה רוקסטאר שהגיע, תפס את הציבור בלי טלפרומטר, נכנס לאנשים לתוך הבית,
אני חושבת שהוא הדמות הנכונה בזמן הנכון. הנה נשמע עכשיו את מנכ״ל משרד הבריאות. נושאים רבים, ואנחנו נדרשים לביצועים ברמה המקצועית ביותר, רמה גבוהה ובקצב מהיר. אני מודה לפרופסור רוני גמזו, ידידי, על התגייסותו המהירה ועל הערך המוסף והניסיון שהוא מביא איתו. יחד נשרת את משרד הבריאות ואת אזרחי ישראל. יחד איתכם, אזרחי ישראל, נוכל להילחם, ביחד אולי נצליח, ואני בטוח שנצליח, להביא את המזור, להוריד את התחלואה ולעשות את כל אשר נדרש. ההתמודדות אינה תלויה רק בנו. אני רוצה להודות לשר הבריאות, לראש הממשלה, ולכל עובדי משרד הבריאות ומערכת הבריאות כולה, על העמידה איתנה לילות כימים במשך יותר מ5 חודשים, ועל ההתמודדות שעוד צפויה לנו ועל העבודה שתעשו. אני פונה לכם, כפי שפנו קודמיי, אזרחי ישראל, ביחד נוכל למחלה הזאת. נתנהג נכון, נעשה את אשר מוטל עלינו, וביחד ננצח. תודה, בריאות וערב טוב. תודה רבה. עכשיו יאיר שרקי, חדשות 12, בבקשה. אדוני ראש הממשלה, הציבור... אוקיי, נדמה שאיכשהו המינוי הזה של פרופסור גמזו עושה הרבה מאוד טוב לפוליטיקאים שנאלצו עד עכשיו להיות בפרונט של כל הסיפור הזה. מאוד מתקשים לתפוס את אמון הציבור, מה שהיה להם בגל הראשון התערער ונשחק בגל השני, והנה הגיעה דמות חדשה, לא מזוהה פוליטית, ומצליחה לחדור את המצלמה לתוך הבתים ובעצם לגייס את עם ישראל כדי שיבינו שזה בידינו. הנה שאלה של יאיר שרקי לנתניהו, נשמע. סגר כמעט בלתי נמנע, מה המספר או הרף שישכנע אותך בכל זאת שאין מנוס וצריך ללכת לסגר? תודה. קודם כל, אני לא חותר לבחירות, זה אבסורד. אנחנו נמצאים בעיצומו של משבר הקורונה, צריך לטפל בו וצריך גם להעביר תקציב. תקציב אפשר להעביר בדקה. או בזמן קצר מאוד, הוא מוכן, כל הכלכלנים אומרים, צריך להעביר תקציב בזמן קצר. לא אני אומר שצריך להתנות אותו ולהקצות אותו ולחבר אותו לכל מיני שיקולים פוליטיים. להעביר תקציב עכשיו. זה הדבר שרצוי. והסיבה היחידה שאנחנו נלך לבחירות, אתה יודע למה? כי לא נעביר תקציב. יש לנו עד, כמה זה? עד ה-24 באוגוסט, משהו כזה. אם אתה מעביר תקציב, אין בחירות. הסיבה שאנחנו לא מעבירים תקציב זה משום ששותפיי, בממשלה, כחול לבן, לא מוכנים להעביר תקציב. הם קושרים את זה לפוליטיקה. לא צריך, אין לנו זמן. אנחנו פועלים כאן בכוחות משותפים, ואני מקווה גם בכוחות רבים מאוד של הציבור ושל כל, או רוב אנשי הציבור, גם אם לא כולם, בואו נפעל, נעשה מה שצריך. עכשיו צריך לעשות דבר אחד. לא צריך בחירות, צריך להעביר תקציב, ובימים הקרובים, וככה נעבור גם את ה... זה אחד הדברים החשובים ש... ישרתו את המשבר וגם ישרתו אותנו במשבר וגם יאפשרו בדיוק את הסידור שעשינו שאני נשאר מחויב לו לגבי החלפת הממשלה. שאלת. הייתה לך שאלה קודם לכן, מהי? לגבי התהליך. הכאוס, כן. כאוס, שמעתי על הכאוס, אז בוא אני אגיד לך משהו. מה? אני אסביר לך. קודם כל, התהליך הזה של בחירה, זה בסדר, זה לגיטימי. זה לוקח לבחור דבר כזה מורכב, לתפקיד כזה חשוב. זה לוקח זמן, ואתה מדבר עם אנשים, אנשים יש להם שיקולים כאלה ושיקולים אחרים, אני שמח שקיבלנו את ההחלטה, ואולי החשוב ביותר, זה שיש לך כאן אדם שמקבל את הסמכויות בשיתוף פעולה, כפי שאתה רואה, זה חשוב מאוד, בשיתוף פעולה עם מערכת הבריאות, ויכול לדעתי לקדם את הדברים במהירות. אז קודם כל זה לקח קצת זמן, אבל אני חושב שהגענו לאיש הנכון באמת ברגע הנכון. זה דבר אחד. עכשיו לגבי הכאוס, אני רוצה שתבין מה הבעיה. אתה מקבל החלטה כרגע, עד שהעברנו את חוק הקורונה אתמול בלילה, ולא סתם הלכתי להצביע עבורו באמצע הלילה, עד שהעברנו את החוק הזה, כן? בעצם יכלו בנקל לבטל כל החלטה שלנו. אתה מקבל החלטה, ואחר כך מבטלים אותה. זה קרה לנו יותר מפעם אחת. מבטלים אותה באיזה ועדה בכנסת. עכשיו, הזכות הזאת לבקר את החלטות הממשלה עדיין קיימת בחוק, אבל זה העצים את כוחה של הממשלה, העצים את ההחלטות המהירות יותר בקבינט הקורונה. אתה לא צריך מליאה של כל השרים, וזה הרבה שרים, זה האמת, אבל זה הרבה יותר מהיר, וזה גם נותן לנו אפשרות לקבל החלטות דחופות, בעניינים דחופים, במהירות יותר טובה. ולכן היינו צריכים לעשות כאן פעולות מסוימות,
כדי לייעל את תהליך קבלת ההחלטות, וגם כדי למנוע את ההפיכה של ההחלטות שלנו, שאחר כך באים אלינו בטענות. עכשיו, למה יש את ההפיכות האלה? בגלל הפופוליזם. כי כל כך קל תמיד להפוך החלטה שיש בה איזו הגבלה. אנחנו משתדלים להימנע, כמו שאמר פרופסור גמזו, משתדלים להימנע מהגבלות, עושים כמיטב יכולתנו. אבל פה ושם יש הגבלות, ואולי יהיו עוד יותר. וכשאתה בא עם ההגבלות, תמיד יהיה מישהו שירוויח מזה, שהוא יגיד לך, בוא לא נעשה הגבלות. ונתם התחלואה עולה. ולכן אני חושב שאנחנו שיפרנו את זה, יעלנו את זה, ואנחנו נפעל יותר טוב. אני מבקש, לא רק מהציבור, אני מבקש גם מנציגי הציבור, תנהגו באחריות. תעשו את הדברים האחראים. זה מה שצריך לעשות עכשיו. לא תחלצו ממני מספר קסם לסגר. אני רוצה להפסיק עם הספורט הזה, מאיזה מספר נדבקים, מאיזה מספר חולים קשים, מאיזה מספר מונשמים יהיה סגר. החלטה קשה ביותר של ממשלת ישראל, ולכן יהיו בה הרבה מאוד שיקולים, יהיה בה שיקולים של טרנד, יהיה בה שיקולים של כלל המערכת, בצד הרפואי, בצד החברתי, בצד הכלכלי, לא תחלצו ממני מספר, אני רק אומר שזה יהיה מאוד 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 אחראי עם הרבה שיקול דעת. זה הכל. אדוני ראש הממשלה, על פי סקר שערכנו הערב בחדשות 13, 66% מהציבור לא מרוצים מהדרך שבה אתה מנהל את המשבר, אז אולי המינוי החשוב הזה הוא מעט מדי ומאוחר מדי. ושאלה שנייה, האם אתה מבין את התחושה של רבים בציבור שאתה והממשלה הזאת מתעסקים לאורך המשבר הזה בעניינים אישיים, בעניינים פוליטיים, במקום אך ורק במשבר הקורונה, בזמן שמספר הנדבקים עולה ומאות אלפי ישראלים איבדו את פרנסתם? ופרופסור גמזו, מיד לאחר מכן שאלה אליך, ההודעה על המינוי יצאה באמצע הלילה, פרופסור ברבא שסרב רגע לפני, האם השתכנעת בניגוד אליו שקיבלת את הסמכויות הדרושות כדי לנהל את המשבר, או שהיית רוצה לקבל יותר סמכויות? אני הרבה זמן בפוליטיקה, ואני ראיתי סקרים עולים ויורדים. כשאני עשיתי את התיקונים ההכרחיים, את הרפורמות הגדולות שהצילו את כלכלת ישראל ב-2003, סקרים לא היו איתי, אני אגיד לך יותר מזה. גם התוצאות האמיתיות לא היו איתי. משום שאחר כך קיבלתי 12 מנדטים. עשיתי את מה שצריך לעשות כדי להציל את כלכלת ישראל. אמרתי לך מקודם, אנחנו במגרש, כולם יושבים ביציע, ביציע זה הכי קל. יורים חיצים, מקלידים בהקלדות, עושים את התקשורת שהיא מאוד אובייקטיבית, כפי שאת יודעת. מאוד. אז זה משנה את הסקרים. אבל לא פעלתי אף פעם לפי הסקרים, בדברים האמיתיים שקשורים לביטחון ישראל, שקשורים לקיום הלאומי שלנו ולביטחון הלאומי שלנו, מול האיום של איראן, או מול האיום של קריסה כלכלית כפי שהיה ב-2003, או מול הקורונה עכשיו, אני עושה את הדברים שאני מאמין שהם נחוצים לביטחון ישראל ולחיי אזרחי ישראל. כך אני אמשיך לפעול. ולכן, קרוסלה הזאת, למעלה, למטה, מאוד יפה. אני אעשה מה שאני חושב שנחוץ להבטיח את חייהם של אזרחי ישראל, וגם את פרנסתם. תודה. בבקשה. פרופסור ברבא, שהוא מורי ורבי, הוא המנטור שלי, אבל ההבדל הוא שאני כאן במשרד הזה, עזבתי את המשרד הזה לפני 5 שנים. לי אין בעיה של סמכויות, אין לי בעיה להפעיל את המשרד, אין לי בעיה לעבוד עם חזי, אין לי בעיה לעבוד עם שר הבריאות, ואני ראיתי כבר ב-24 שעות האחרונות שכל סמכות שרציתי, קיבלתי. כי כולם כאן כל כך רוצים להכניע ולהשתפר ולעשות את העבודה בצורה הטובה ביותר, שאין באמת, באמת, באמת בעיה של סמכויות, כולל הרבה מאוד גם שרים ומנכ"לים של משרדי ממשלה. אני לא חושב שיש כאן שום בעיה. אדוני ראש הממשלה, בשבוע האחרון מדינת ישראל סופגת כ-60 נפטרים, מה גם שבעלי עסקים טוענים שהם לא מקור להנאה, לא מקור להדבקה, מקור להנאה. כך גם בתי המדרש טוענים שהם מקפידים יותר, השווקים, כולם כאחד טוענים שהם לא מקור להדבקה, ומדינת ישראל סופגת אבדות בנפש.
מה שבלם בסופו של יום את התפשטות הנגיף בגל הראשון היה סגר מוחלט. יכול להיות שמשיקולים פוליטיים מדינת ישראל היום לא הולכת לסגר ומונעת למעשה את המשך התחלואה הגוברת? לא משיקולים פוליטיים, משיקולים של הכלכלה. אנחנו ראינו את המכה הגדולה שהסגר נתן לכלכלה. כשדיברתי היום עם ראש ממשלת אוסטרליה, הוא אמר לי, תשמע, אנחנו בתוך המתח הזה, הדילמה המובנית הזאת בין כלכלה ובריאות וגם חיים. כי הרי בסופו של דבר, אם החולים הקשים עולים ועולים ועולים, הרי ברמה מסוימת, ורמז על כך פרופסור גמזו, אתה מתחיל להתקשות בטיפול הקשה, שגם שר הבריאות דיבר עליו, הטיפול הקשה של הצוותים, בסוף אתה נותן עומס כבד מדי על הצוותים הרפואיים, ואז אתה כבר לא יכול לטפל בחולים הקשים. אם אתה לא יכול לטפל בהם, הסיכויים שהם ילכו לעולמם גדל. ולכן אתה מצוי כאן בין שני כתבים, אחד שאתה לא רוצה להרוס את הפרנסה, ושניים שאתה לא רוצה לפגוע בחיים. ואנחנו צריכים למצוא את האיזון המתאים, ואני סומך על כך שאנחנו נמצא אותו, ובשביל זה בדיוק רוני נמצא כאן, הוא ייתן לנו את ההמלצה, ותאמין לי שאנחנו לא נרתע מלקבל את ההחלטות הדרושות בזמן המתאים. אני מציע לתת לו יום-יומיים להתאפס ולראות מה קורה כאן. תן לו לעבוד, הוא עובד, ברוך השם, נעשה את העבודה כמו שצריך. אדוני ראש הממשלה, היום שמענו שבגבול הצפון נערכים בתגבור כוחות. חיזבאללה מאשים את ישראל בהרג אחד מפעיליו בסוריה. האם ישראל חוששת מתגובה של חיזבאללה? האם ישראל נערכת לאפשרות הזאת? ושאלה לפרופסור גמזו. קודם כל, שמענו מחלוקות לגבי למי אתה כפוף. אלה הדברים שנאמרים במסיבת העיתונאים של ראש הממשלה, שר הבריאות ופרופסור רוני גמזו. הפרויקטור הנכנס לקורונה, פרופסור אמנון לעד, הרבה דברים נאמרו כאן, נדמה לי שהדבר הגדול שקרה הערב זה שהפוליטיקאים יכולים לנוח. היה משהו אנומלי בכך שראש הממשלה ושר הבריאות צריכים לקבל החלטות האם חדרי הכושר ייפתחו או לא, האם זה מסוכן או לא, והנה יש דמות מקצועית שתנהל את הדבר הזה. אכן, איש מאוד ראוי, מכיר אותו מעבודתו כמנכ״ל משרד הבריאות, רופא. חשוב לי שמי שינהל את העניינים האלה הוא רופא שרואה יותר מצד אחד, עדיף על קצין או על פיזיקאי, רופא שמכיר את המערכת ויודע לעבוד עם משרד הבריאות, אכן תקווה. כן, יש גם בדמות שלו משהו מאוד מאוד קריזמטי. נכון. הוא מצליח, הוא בא עם כל האנרגיה, הוא לא זקוק לניירות, הוא מגייס את האנשים. אנחנו בשותפות. כן. זה לא משהו מפלג, אנחנו בשותפות. עוד דבר שנאמר שם זה נתונים. סוף סוף מדברים על זה שההחלטות התקבלו על בסיס נתונים, עלה גם מנתניהו ובעיקר מפרופסור גמזו, צריך נתונים. אגב, אני אצרף לזה ואגיד, היה עדיף שהנתונים גם ירדו לעוד חוקרים, יפוזרו כרגע עם סוד מדינה, כאילו אנחנו במלחמה מול הקורונה. היה עדיף שכל רופא בקהילה ידע מה הנתונים שסביבו, נכון, למשל, נכון, כי אתה נכון, כמי שאחראי באמת נכון. על אז שיתוף בנתונים והחלטות על פי נתונים, זה דבר מאוד מאוד חשוב, זה גם יעלה את אמון הציבור. ברגע שידעו שאם סוגרים שכונה או עיר, זה כי זה הנתונים, אז הציבור הרבה יותר יאמין בזה. אותו דבר, זה בעצם נשאל גם, אם סוגרים את חדרי הכושר, יש לכם נתונים שהייתה הדבקה? בואו נביא את הנתונים האלה. הדבר הנוסף שמאוד שמחתי, הוא כבר חדשה מלפני יומיים, אבל זה תוספת האחיות, זה חסרים רופאים, חסרים הרבה יותר אחיות, מתוכם 400 הולכות לקהילה, נגיע לתקופת החורף ויש שפעת וקורונה, הקהילה ללא עזרה, תעמוד בבעיה מאוד מאוד גדולה. כן. נראה לי שמתחילים ללכת לכיוון. יפה. אז סך הכל אנחנו מדברים באמת על איזשהו שינוי כיוון, לפחות בהנהגה של כל הדבר הזה, בתיווך של ההתמודדות לציבור. אולי זה יוריד את הלהבות גם סביב ביתו של ראש הממשלה. נחיה ונראה. תודה רבה לך פרופסור אמנון לעד, מנהל המחלקה רפואת המשפחה בכללית ויושב ראש המועצה הלאומית לבריאות הקהילה. ועכשיו לדוח מעניין, קשור לקורונה, לא לעניינים הבריאותיים, אבל דוח שמדבר על גידול משמעותי של בקשות כשרות בתקופת הקורונה. את הדוח ערכו ארגון ליבה, שלום נעלם לידף, אריאל גרינבאום, רכז פעילות במרכז ליבה.
שלום, וערב טוב. איך אתה מסביר את העלייה לבקשה למקומות כשרים? אז זו באמת תופעה מעניינת. אנחנו שמענו עכשיו את ראש הממשלה, את פרופסור גמזו, שמדברים על זה שהכוח נמצא בציבור. ואנחנו נכנסנו לתוך הנושא הזה, אני חייב רגע להקדים, של ההתנהלות של הרבנות במהלך המשבר של הקורונה, חודשיים שהיינו בסגר כמעט מוחלט. אני חייב לומר, בעקבות פרסומים שראינו בכל מיני מקומות, גם ארגונים מסוימים שראינו שמחפשים איזה שהם נקודות, אירועים חריגים, יוצאי דופן וכן הלאה, מסקרים את זה, נותנים איזה במה מאוד מאוד רחבה כדי להכפיש את הרבנות. ואנחנו החלטנו, בוא נרד השטח ונראה. ואני חייב לומר, עוד לפני שנראה תכף את הנתונים, ראינו שם ערבות הדדית, אכפתיות, נכונות לוותר, גם על מזכורת ברמה האישית, בשביל להמשיך את ההתנהלות ולבוא לעזרת... אוקיי, ולצד כל הקשיים הכלכליים של כל ענף המזון, אתם רואים דווקא עלייה בביקוש להפוך להיות כשרים, שזה די משונה, לכאורה זה עוד הוצאה. איך אתה מסביר את זה? נכון, סיפור מעניין מאוד, לדוגמה, מאחד מהערים בדרום, מגיע בן אדם שעד עכשיו באמת הרבה שנים מהעסק שלו ללא כשרות, והוא רואה את התקופה הזאת ומחליט שגם הוא צריך לעשות איזשהו צעד קדימה, מחליט שהוא מתחזק וחושב באמת לסגור את ה... כלומר, אתה מסתכל על זה בהיבט האמוני, זה לא שזה רווחי יותר. אני לא יכול להגיד שבתקופה הזאת, עכשיו, בחודשיים האלה, זה היה יותר רווחי, כי בוודאי שבחודשיים האלה היה פחות ביקוש של המסעדות. אני מדבר על אותם חודשיים שבהם היה כמעט סגר מוחלט. אם את מדברת, זה גם נתונים מעניינים מאוד שיש לנו, על גידול באופן כללי משמעותי מאוד במהלך השנים האחרונות, בכמות הביקוש של המסעדות, שזה בוודאי ברור, נובע מזה שיש ההתחזקות של המסורת בציבור, ומלא הביקוש לכשרות והרבה מסעדות שוברות, ואני חייב לדבר ספציפית על אותם חודשיים. סיפורים, לא אחד ולא שניים, על מקומות שמחליטים, עוברים להיות כשרים. אמרתי שאני אספר גם על התנהלות של הרבנות, מספרים על עובדים שמבטרים על המשכורת שלהם ועובדים בהתנדבות. כפי שאמרת, זה... חצי משרה, ואני אסיים במשפט אחד. מספרים ורואים הרבה בעלי עניין ובעלי אינטרסים שרוצים לקעקע את המעמד של הרבנות, למעשה להפוך את מדינת ישראל למדינת כל אזרחיה, ומפיצים הרבה מאוד פייק ניוז. לשכנע אותם להפסיק להפיץ פייק ניוז זה כנראה קשה, אבל להגיד לציבור, חברים, כמו שאנחנו בערבות הדדית בכל שאר הנושאים, גם הרבנות עושה מעל ומעבר ומגיע לה את הכבוד שלה. אריאל גרינבאום, תודה רבה לך. תודה, ערב טוב. אנחנו להפסקה ממש קצרה, כבר חוזרים. קצת חדשות נחמדות. אוצר התגלה בירושלים, אתר מתקופת מלכי יהודה. שלום לדוקטור יובל ברוך, ארכיאולוג מרחב ירושלים ברשות העתיקות. שלום, לילה טוב לכולם. כל הדבר הזה קורה בשכונת ארנונה, מה גיליתם? אז קודם כל שכונת ארנונה, ואנחנו נמצאים בצמוד מה שהופך להיות, או הפך להיות המבנה של השגרירות האמריקאית, כך ששמע איזה התרחשות... ממש בשיפולים המזרחיים של ארנונה. באתר שמשקיף... למעשה על הירדן, ואתם יודעים, השם ארנונה, מדוע הוא נקרא ככה? מכיוון שמשקיפים על הארנון. זה דבר יפה, ש... יפה, לא כן, ידעתי, מעניין. נכון, זה מעניין, לשמות יש הרבה משמעות, ובאמת ביום בהיר רואים את הירדן. ואנחנו מדברים על אתר ארכיאולוגי באמת סנסציוני ומפתיע ביותר, כי אף אחד לא ציפה לדבר כזה, מתחת לאיזשהו גל אבנים באמצע שכונה, בתוך המרקם האורבני של ירושלים. ולפני כשנה הולכים לחפור חפירות הצלה, כפי שעושים בהרבה מקומות, מדינת ישראל בונה שמה כמה מאות או אלפי יחידות דיור, ומתגלה מה שמתגלה. והדבר המשמעותי זה שמעבר לזה שזה אתר מימי בית ראשון, שזה תמיד חגיגה, כי אנחנו אתרים מימי בית ראשון, הם אלה שנושאים את הארכיאולוגיה של ארץ ישראל, האתרים המקראיים. האתר עשיר בתעודות, בדוקומנטים כתובים, חלקם עם כתב עברי עתיק. על מה זה כתוב? על כלי חרס, על ידיות של כלי חרס. צריך להתייחס לכל אחד מהידיות האלה למעשה כאיזשהו בול שנטבע על מכתב. אבל פה זה לא בול על מכתב, אלא זה על תביעת חותם, על גבי איזשהו חפץ, בדרך כלל כלי חרס. אז יש שם 120 תביעות חותם עד עכשיו מה שמצאת. אני חושב שיותר, 120 זה מספר עגול, כי זה נשמע יפה, אבל אפילו יותר. מה הדבר הכי ככה שאמרת, אני לא מאמין שאני מחזיק את זה עכשיו? אז תראי, הדבר המעניין זה השמות הפרטיים, ובולט מכולם דמות בשם נחום עבדי, שמופיע כמה וכמה פעמים, אולי הדמות החשובה שהתנהלה שם. יש עוד דמויות,
אנחנו לא יכולים להצביע על קשר ביניהם לאיזשהו טקסט מקראי או חוץ מקראי. כן. אבל מדובר על 17 דמויות. זה אדמיניסטרציה עצומה שהתנהלה שם. צריך להבין, חוץ מעיר דוד. ולסיום, יש משהו שהתחדש בעקבות ה... אנחנו, אתה אומר, בוודאי, יש פה דמויות. היום יש אנחנו... יש איזו תובנה ככה מהותית שאפשר לגלות מהאתר הזה? ארכיאולוגים שרוצים לשחזר את ההיסטוריה, היום מסתכלים על ירושלים, בעיקר על הפריפריה של ירושלים, יכולים בעקבות האתר הזה בצורה אחרת. אם אנחנו מחברים את האתר הזה לאתר חשוב אחר, ברמת רחל, שמזוהה כארמון מלכי יהודה, מתברר שבחלק שמדרום לעיר דוד, עיר דוד זה הגבעה המזרחית שמעליה הר הבית, התפתחה איזשהו, נקרא לזה שכונה, רובע. מחוץ לחומות של ירושלים של אז. מחוץ, אבל... במקום שמשקיף על הדרכים, שמשקיף על עיר דוד, מרתק, באמת סנסציוני, ופרק חשוב בארכיאולוגיה ובהיסטוריה של מדינת ישראל, של, של חקר המקרא. מדהים. פתוח כבר למבקרים? אז עכשיו יהיה סגור הרבה זמן, יבנו, ותהיה שם מגינה ארכיאולוגית. דוקטור יובל ברוך, תודה רבה. שומעת אותך לנה דרובצ'בסקי? דרובצ'בסקי. אוי, אוי, אוי. דרובצ'בסקי, זה דווקא קל. דרובצ'בסקי, מורת דרך, שלום לך. שלום. את גם סטודנטית לארכיאולוגיה, אז אני בטוחה שהדברים מעניינים. אבל התקופה היא מאוד מאוד קשה למי שעובד כמורה דרך. אני רק רוצה ללכת לשם ולהראות את זה לתיירים. זה כל מה שאני רוצה. כבר... 13 למרץ. כן, בדיוק, רציתי להגיד ממרץ. היום האחרון שהייתי אמורה להדריך חפירה ארכיאולוגית בהשתתפות, מה שהיום אנחנו יכולים להגיד מעל מיליון תיירים שהגיעו למקום העבודה שבו עבדתי עד לאותו רגע, מכל העולם, וחוו חוויה... הכי אותנטית שאפשר של ארכיאולוגיה, של חיבור לארץ ישראל, של לגעת, שאלת אותו לפני רגע, מה הדבר הכי סנסציוני שהוא ככה נגע? זכיתי לראות ילדים בני 2 ו-3, ועם סבא וסבתא שלהם בני 85, כל יום, כל בוקר, במשהו שהוא הדבר הכי סנסציוני שהם נגעו בו בחיים. כן, ו... וזה חסר לי. כל הדבר הזה הוא חסר כמובן, אני מניחה לנפש, וזה המקום שבו את רוצה להיות, וגם זאת מכה כלכלית לא פשוטה. למזלי, בגלל מצבי המשפחתי, בגלל שילדתי שני ילדים, שני בנים מקסימים וחמודים ב5 שנים האחרונות, בחרתי בעצם לעבוד באיזשהו מקום שהוא משרה סדורה וקבועה יחסית בתחום שלה. כלומר, את לא עצמאית שעכשיו... אני שכירת יום, מה שאומר שאני כל יום שוכרים את שירותיי מחדש, כמו רבים אגב מחבריי בתחום, וכל יום מפטרים אותנו מחדש. אין שום מחויבות של המעסיק כלפי, זאת אומרת, היום... אין אף אחד שאחראי לתעסוקה שלי בכמה זמן שזה לא יהיה כרגע. שמורי הדרך הקימו מאהל מחאה מול משרד ראש הממשלה בדרישה... מול משרד האוצר. מול משרד האוצר, זה אותו אזור בדרישה שיתנו פתרונות. מה בעצם אתם מצפים שיתנו? אנחנו מצפים קודם כל לשלושה דברים. השליטה לא בידיים שלנו, אף אחד לא שולט בקורונה. זה מציאות חדשה שאנחנו צריכים לחיות איתה, ואנחנו כנראה נחיה איתה פרק זמן די ממושך. אנחנו מדברים היום במונחים של שנה, שנה וחצי, שנתיים. אני לא חושבת שנכון למדינת ישראל ולעם ישראל, שההון האנושי של מורי הדרך בתיירות נכנסת כמוני, ובתיירות פנים שגם כן משותקת נכון להיום, יישב בבית על דמי אבטלה. צריך לחשוב יצירתי, צריך לחשוב אחרת, וצריך לחשוב איך אנחנו יכולים למקסם. ואתם דורשים את זה מהממשלה, או שכבר יש לכם פתרונות שאתם אומרים, הנה, יש לנו הצעה, תיקחו אותה, תעזרו לנו ליישם? הכל כבר כתוב, חודשים אנחנו כבר כותבים הוצאות ומגישים ושולחים, ורק מבקשים שיקשיבו ושישלבו אותנו ואת המומחיות שלנו, באיך לצאת מהמשבר הזה גם יבינו את המורכבויות הכלכליות. יש לי חברים שהגיעו לפת לחם אמיתי. אני עכשיו סיימתי שיחה עם חבר, לפני שהגעתי לאולפן, שאוכל תפוחי אדמה חודש. אז קודם כל אסור שיהיו מורי דרך שנופלים בין הכיסאות מבחינה כלכלית, וקודם כל לחם. דבר שני, אחרי שפתרנו את זה, צריך להחזיר אותנו לעבודה. עם ישראל, מדינת ישראל, צריכים אותנו שנראה את ארץ ישראל, אם אין תיירים, לייצר מספיק תוכניות במערכת החינוך, לאוכלוסייה המבוגרת שנמצאת בבידוד. שמעתי דימוי נכון, אני חושבת, במה שאת אומרת, זה להשאיר את הגחלים לנפנף, כדי שלא תיחבא המדורה הזאת לגמרי, ולחכות עד יעבור זעם. לנה דרובצ'בסקי, מורת דרך בתיירות נכנסת, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה.
אנחנו סיימנו את השעה וקצת המעניינות האלה. נשוב ונהיה כאן ביום ראשון, שיהיה לכם ערב מצוין, להתראות.